אתה הוא אדוני אלוהינו, שהזכירו אבותינו לפניך את קטורת השמים, בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת בחלבנה, סמים ולבונה שקה, בת בבת יחיה, ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות, באוהל מועד, אשר יבעט לך שמה, קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר והקטיר עליו ארון קטורת סמים. בבוקר והייתי בו את הנרות יקטירנה, ובשלות הארון את הנרות, בין הערבדים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. תנו רבנם, פיתום הקטורת חצד, 378 מנים היו בה, 365 כמנג'ן ג'מות החמה, מנה בכל יום, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב. ו3 מנים יתרים, שמכם מכניס כהן גדול, ונוטל מהם מלוא יופניו ביום הכיפורים, ומחסירן למכתשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. 11 סימנים היו בה, באלו הן: הצורי, והציפורן, והחלבנה, והלבונה, משקל 70 מנה, מור וקסיעה, בשיבולת נר, בחרקון, משקל 16 מנה, הקושט 12, קילופה שנושה, קינמון צייה. בורית קרשינה 9 קבין, יין קפריסין, שאין תלת בקבין תלתה, ואם לא מצא יין קפריסין, מביא חמר חיוור עתיק, מלח סדומית רודה, מעלה עשן קול, שאו רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת עד ירדן כלשהי, אם נתן ודבש פסלה, ואם חיסר אחד מכל סימניה, יאיב מיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו אלא שרף, הנוטף מעצי הכתף. בורית קרשינה למה היווה? כדי לשפות ואת הציפורן, כדי שתהיה נאה. יין קפריסין למה הובא? כדי לשרות בו את הציפורן,
כדי שתהא עשה, ועלו מרגליים יפין לה. אלא שאין מכניסין מי רגליים במקדש. מפני עקבות, תניא רבי נתן אומר, כשהוא שוחק אומר הדק היטב, כשהוא שוחק אומר הדק היטב. היטב הדק מפני שהכל יפה לבשמים. פיתמה לחצאין כשרה. לשליש ולרבייה לא שמענו. אמר רבי יהודה, שא הכלל. אם כי מידתה כשרה לחצאין. ואם חיסר אחד מכל סימניה, חייב מיתה. תני בר כפרה, 1:60 או 70 שמנה. חייתה ועה של שרעים לחצאין, ועוד תני בר כפרה. אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. בלמה אין מרבין בדבש, מפני שהתורה אמרה כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה לאדוני. אדוני צבאות עמנו. משגב לנו אלוהי יעקב, סלה. אדוני צבאות אשרי, אדם בוטח בך. אדוני הושיח המלך יעננו ביום קורנו. וערבה לאדוני מנחת יהודה בירושלים, כימי עולם ושרים קדמוניות.